אז בשיעור הזה אנחנו בעצם רוצים להבין מה ההבדל בין פרסום ומחירה לשיווק. פרסום ומחירה זה כל מה שקשור למוצר או השירות שלנו. זה על הפיצ'רים, על היתרונות, על המחיר שלנו, על התנאים, על האחריות ועל בונוסים שאנחנו נותנים. זה בעצם כשאתה מתקשר עם בן אדם שכבר יודע את סוג המוצר או השירות שהם מחפשים. ובשלב הזה הלקוח הפוטנציאלי שלנו בעצם רוצה רק להבין במה השירות סלש המוצר שלך שונה משל האחרים שם בחוץ. זאת אומרת, למה הם צריכים לבחור דווקא במוצר שלך. אז בגדול פרסום ומחירה מבוססים כבר על ביקוש שקיים, ואז על בידול המוצר או שירות מאחרים. ושיווק זה כל מה שקשור ללקוח הפוטנציאלי שלנו. על המצב שלו, על הכאבים שלו, על המכשולים, על החסמים שלו, על מה הוא רוצה להשיג, זאת אומרת התוצאה שהוא רוצה להגיע אליה. שיווק זה בעצם להראות ללקוח הפוטנציאלי שלך איך הוא יכול לממש את הרצונות שלו עם מה שיש לך להציע. אז בגדול המטרה של השיווק היא לייתר את תהליך המחירה וליצור רצון חזק מאוד וביקוש למוצר או השירות שלך. ובשיעור השני אנחנו עכשיו רוצים להבין מה ההבדל בין שיווק של תאגידים כמו קוקה קולה, כמו מקדונלדס, לבין שיווק ישיר של עסקים בינוניים וגם קטנים. שיווק תאגידי זה סוג פרסום שהמטרה שלו זה להישאר בתודעה של הלקוחות הפוטנציאליים שלנו, כדי שיכירו את המותג שלנו כמה שיותר. לעומת שיווק ישיר או בשמו אחר, שיווק עם תגובה ישירה. והמטרה שלו זה ליצור תגובה ישירה ומדידה. תגובה זה בעצם מחירה, עוקב, כל הדברים האלה. ותמיד אנחנו רוצים בסוג פרסום הזה שתהיה קריאה לפעולה בסוף הפרסום. בין אם זה תשאירו פרטים כאן, בין אם זה תקנו. אז יש פה טבלה שעכשיו נעבור אליה כדי להבין טיפה יותר לעומק את ההבדלים, ובסוף נבין מה כדאי לנו, מה הכי משתלם לנו בסופו של דבר, שיווק תאגידי או שיווק עם תגובה ישירה. טוב, אז בעצם יש לנו פה בצד אחד את השיווק התאגידי ובצד אחר את השיווק הישיר. אז בואו נבין שנייה טיפה יותר לעומק את ההבדלים ביניהם. אז בשיווק תאגידי, אתם זוכרים כמו מקדונלדס, קוקה קולה ונסטלה ואת הדברים האלה, הם בעצם מוכרים מוצר או שירות בעתיד. ושיווק ישיר אנחנו מוכרים מוצר או שירות עכשיו, תקנו עכשיו. הכוונה היא שלמשל עד שאנשים הולכים לסופר, עד שאנשים קונים את המוצר הזה שלהם, את הרכב. ושיווק תאגידי בעצם יוצרים מודעות ורצון לקנות. ובשיווק ישיר דווקא אנחנו יותר יוצרים הכנסות מיידיות. ואתם זוכרים כמו שאמרתי מקודם, קריאות לפעולה עכשיו, בסיום כל פרסום. בואו תקנו עכשיו, תשאירו פרטים כאן. שיווק תאגידי בעצם יוצר מחירות פוטנציאליות בעתיד, לעומת שיווק ישיר שיוצר לידים ומחירות שמגיעים עכשיו. ואת השיווק התאגידי בעצם אנחנו מודדים אותו לפי חשיפה, לפי כמות האנשים שנחשפו להודעה על המותג שלנו, לעומת שיווק ישיר שאותו אנחנו מודדים בעיקר לפי המרות, זאת אומרת כמות האנשים שנקטו פעולה, בין אם זה פעולה של השארת פרטים, בין אם זה פעולה של מחירה, בין אם זה פעולה של עוקב. זה ההמרה שלנו שאנחנו אמרנו אותם מערך אחד לערך אחר. ושיווק תאגידי למשל נמדד בדולרים, זאת אומרת לא דולרים בהכרח, אבל בכסף שאנחנו מוציאים, לעומת שיווק ישיר שנמדד בכסף שאנחנו הכנסנו אלינו. ושיווק תאגידי יוצר יותר רגש או מודעות, למשל הרגע שבו אנחנו פותחים טפו צ'יפס, שותים קוקה קולה, את כל הדברים האלה, הם יוצרים לנו רגש. אנחנו רוצים לעשות את זה, אנחנו רוצים כבר, וואו, כשאנחנו חושבים לקנות את המוצר הזה בסופר, אנחנו מדמיינים, נזכרים ברגש שהייתה בפרסומת שאנחנו ראינו בטלוויזיה. לעומת שיווק ישיר יותר, ששם בעצם אנחנו רוצים יותר שאנשים יעשו פעולה עכשיו, זאת אומרת אנחנו צריכים ליצור להם דחף אימפולסיבי יותר. ובשיווק תאגידי, לרוב המפרסם לא מוכר מוצר לצרכן באופן ישיר, יש לרוב את המתווך הזה באמצע, כמו למשל סופרים. מי שמפרסם, החברה שמפרסמת, לרוב לא מוכרת באופן ישיר לצרכן. אז כמובן שזה יוצא דופן כמו טסלה, שמוכרים ישירות לצרכן, אבל זה הרוב בעצם. ולעומת שיווק ישיר יותר, ששם זה לרוב בין הצרכן, בין הקונה יותר נכון, לבין העסק שמוכר. זאת אומרת, זה יכול להיות B2B, זאת אומרת business to business. זה יכול להיות B2C.
בעצם business to customer, עסק לצרכן, ללקוח. ולמשל שיווק תאגידי לרוב משתמש בסקרים ומתמקד באמת בקבוצות כדי לגלות איך אנשים מרגישים, לעומת שיווק ישיר ששם בדרך כלל משתמשים במעקבים ובדיקות שונות כמו A/B טסטינג כדי לגלות מה משתמשים באמת עושים. שיווק תאגידי יותר מקדם רעיון או סגנון חיים, לייפסטייל, לעומת שיווק ישיר ששם אנחנו יותר מקדמים את היתרונות ואת הפיצ'רים שאנחנו יכולים להביא לצרכן. ובשיווק תאגידי המותג או המוצר הוא הנושא העיקרי, לעומת שיווק ישיר ששם לרוב הלקוח, לרוב עוד פעם, הוא הנושא העיקרי, איך הוא מרגיש, מה הכאבים שלו, איך הוא מתמודד עם הכל, איך הוא רוצה להרגיש, איך הוא היה בעבר ומה המטרה הסופית שלו. אתם זוכרים מה שדיברנו מקודם. הדבר האחרון להשוואה כאן, אנחנו יכולים לראות שלרוב שיווק תאגידי משתמשים יותר בסלוגנים ודברים כאלה בסגנון, לעומת שיווק ישיר, ששם לרוב אנחנו משתמשים בכותרות. שאתם רואים גם הרבה פעמים כתבות שמפרסמים למשל צימרים, זה המקום שהכי הרבה אנשים היו בה בשנה האחרונה. זה למשל כותרת, לעומת סלוגן כמו Just do it של נייק. אוקיי, עכשיו אחרי שהבנו מה ההבדלים בין שיווק תאגידי שלרוב תאגידים וארגונים משתמשים בו, לעומת שיווק ישיר שלרוב חברות ועסקים קטנים ובינוניים משתמשים בו. אז כן, אנחנו תמיד שואפים להיות כמה שיותר מותג, כמה שיותר גדולים, שכמה שיותר אנשים ישמעו עלינו ועל העסק שלנו ועל המותג שלנו, נכון? אנחנו הכי רוצים את זה, אבל דווקא יותר מומלץ לעסקים, לחברות ולעסקים בינוניים וקטנים להשתמש בשיווק ישיר, בגלל ששיווק תאגידי דורש הרבה מאוד תקציבי פרסום ענקיים, ובשיווק תאגידי יש לנו הרבה פחות גישה לנתונים שאנחנו רוצים להשיג כדי לדעת איך לשפר ואיפה לשפר. ובשיווק תאגידי עד שאנחנו מגיעים למסקנות שאנחנו רוצים לשפר XYZ לוקח הרבה מאוד זמן, וזמן שווה כסף. אז זה היה לגבי השיעור הזה. תעברו עכשיו לשיעור הבא שלכם.